הוא איננו מי שחשב, הוא עטלף הוא צועק את חייו בחושך, הוא ישן וליבו עץ, הוא נרקומן של אושר, הוא כותב בלילה שיר, כי זה מנקה ממנו עצב, גם כשלא נגמר לו האוויר, זה מצטבר אצלו בסתר, ואת בוכה בפנים. הוא ישן וליבו ער, הוא ראה אותך נשרפת, בגלל שנגמר לו האוויר, הוא בוכה לבד ברכב, והוא חושב שאת בוכה תמיד.